איזה עולם יש לנו? מפחיד. דרדרו אותנו ומחרו אותנו לסמך מהם בכבודו ובעצמו. הרסו לנו את הבנים ואת הבנות. תראה בנות צנועות איך נראות ותראה בנות... לא חלילה שאני בא לצחוק על הבנות האלו, על הבנים האלה. בחיים לא. למה? אני יודע שאם הייתי במקומה הייתי יותר גרוע מהם פי אלף. אני מכיר את עצמי. אני בן אדם גרוע. אני לא בן אדם טוב, אני רע. רק מה שמעדן אותי זה התורה. אני בתוך תוכי בר מינה. אם הייתי ברחובות שלא נדע איפה הייתי זרוק היום. לא מאמין שהייתי נשוי ולא מאמין שהיו לי ילדי ולא מאמין, לא יודע איפה הייתי זרוק היום. אבל מי ששמר עליי, זה התורה. ומה ששמר עליי עזר לי לעזור לאחרים לשמור גם עליהם. אני כמעט כל לילה יושב עם אנשים. איזה מקרים, איזה דברים, אתם לא מאמינים. אני מקבל צמרמורות, אני עומד ואני בוכה. ריבונו של עולם, תראה מה קורה לבנים שלה, תראה מה עשו להם. פירקו להם את הצורה, תראה את האישה הזאת, תראה את... למה? למה אתם עושים את זה? איזה תוכניות אתם מראים להם בטלוויזיה? איזה תוכניות אתם מראים להם באינטרנט? לאן אתם לוקחים אותה? באים אליי זוגות, אישה מתלוננת, בעלי, אני רוצה להתגרש ממנו, בעלי תפס לי אותו על חם, בקשר עם מישהי, מתכתב, נפגש. אתם יודעים מה אמרתי לה? היא רוצה להתגרש. זה גברת, גירושין זה לא פתרון. בית. הוא אשם בזה, אומרת לי כן. אמרתי לה, ואת? אמרת לי, אני לא. אמרתי לה, גברת, ובכן, אתה אשמה. מה? תרשים אותי? כן, אותך. למה? למה אני בא לך כזה טלפון? כי את מסכימה, נכון? כי את רוצה שגם לך יהיה. כי אתה יודע שאם לא יהיה, אז גם לך לא יהיה, אה? אז את רוצה כזה טלפון, ואת רוצה שיהיה לבעל שלך לידו נחש, ולהגיד, למה הוא הקיש אותו? כי הנחש הוא מחייך. נחש מקיש, טלפון, אייפון, אינטרנט, מקיש. נחש יכול להיות שלא, זה בטוח שכן. אז מה אתה מבלבלת לי את המוח? היא עמדה ככה. אמרתי לרגע, את מוכנה לוותר על הטלפון שלך וגם הוא לוותר על שלו? ככה זז להורי. למה? היא לא מוכנה להקריב, היא רוצה שהוא יקריב. הוא! והוא אומר, היא! היא! הוא! הוא! היא! לכו הביתה. מה אתה מבין עם את השכל? אתה מוכן להקריב בשביל להצליח? תקריב.